שלום וברכה, פרשת השבוע שלנו, כידוע פרשת אחרימות קדושים מחוברות, אבל אנחנו נתרכז בפרשת אחרי. ליתר דיוק נתחיל מהפסוק בספר בראשית, חומש בראשית, פרשת בראשית, ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטן לממשלת הלילה. מסופר שבחומה של הגרא, של הגאון מווילנה, ראו שמסומן בצד ליד הפסוק הזה, עיין יום הפיוו, ונלאו כל אנשי חי למצוא פשר הדבר. פתחו את הגמרא, יום הפיוו, ואין שום קשר עם הפסוק הזה. מה הולך כאן? עד שבא תלמידו הגדול, רבי חי מבלוז'ין ובאר. אנחנו יודעים, הגמרא במסכת חולין שואלת שיש סתירה בפסוק בעצמו. הרי הפסוק בהתחלה אומר, ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים. משמע שגם השמש וגם הירח, שניהם מאורות גדולים. ומיד אחר כך, בהמשך הפסוק, כתוב את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטן לממשלת הלילה. סימן שהשמש היא המאור הגדול, אבל הירח הוא קטן, הוא לא גדול. אז איך בתחילת הפסוק כתוב ששניהם גדולים? אם כן, ידועים דברי חז"ל, שבזמן היצירה באמת שניהם היו באותו גודל, שניהם היו אותו דבר. אלא באה הלבנה וכתרגה, אמרה לפני הקדוש ברוך הוא, איך זה יכול להיות? אין שני מלאכים משתמשים בכתר אחד. אמר לה הקדוש ברוך הוא, נכון, את צודקת, אמרת טענות טובות, אבל כיוון שאת זה מה שאמרת, לכי ומעטי את עצמך. אז בהתחלה זה באמת שני המאורות הגדולים, אבל אחר כך, אחרי שבאה הלבנה וכתרגה, אז עכשיו השמש היא המאור הגדול, והלבנה היא המאור הקטן. דרך אגב, הרי כולנו שרים בשבת, אל אדון על כל המעשים, וגומר ראה והתקין צורת הלבנה. אבל הטור מביא גרסה נוספת, גם את הגרסה שלנו, אבל מביא גרסה נוספת, ראה והקטין צורת הלבנה. לא טוב שני מלאכים בכתר אחד, ראה והקטין. אז אני לא מציע לכם, אם אתם רוצים קצת אקשן, תבואו הביתה לשבת ותשאירו ראה והקטין, נראה מה יקרה בבית הכנסת. אבל על כל פנים, נחזור לענייננו. אם כן, זה מה שאומרת הגמרא במסכת חולין. אומר האבן עזרא בפירושו לתורה, שהדרש איננו מוכרח, כי אפשר להגיד שהכל יחסי. דהיינו, שני המאורות הגדולים זה לעומת הכוכבים. באמת, השמש היא המאור הגדול, הירח המאור הקטן, אבל לעומת הכוכבים, זה שני המאורות הגדולים. אומר רבי חי מבלוז'ין, שזה מה שהתכוון הגר"א. עכשיו אנחנו מגיעים לפרשת השבוע שלנו. בפרשה שלנו כתוב, ייקח שני שעירי עיזים. שאלו חז"ל, למה צריך למילה שני בכלל? מספיק לכתוב ייקח שעירי עיזים, הרי כלל גדול לנו, מיעוט רבים שניים. אז אם יהיה כתוב ייקח שעירי עיזים, זה יהיה שניים, כי מיעוט רבים שניים. למה צריך לכתוב את המילה שני, אלא לבוא וללמד אותנו שהם אמור להיות שווים, שווים בקומה, שני השעירים אותו גובה, שווים במראה, נראים אותו דבר, שווים בדמים, אם אחד על המאה שקל, גם השני תקנה אותו במאה שקל, שווים בלקיחתן כאחת, אל תקנה אחד בבוקר, אחד בערב. תקנה ברובו זמנית, וכן הלאה. אם כן, אומר הגר"א, אתה רואה שהמילה שני מבטאת שוויון מוחלט. זה מה שאם כן משהו, אם כן אומר רבי חיים מבלוז'ין, זה מה שציין הגר"א. לא הכוונה יום הפיוו דף פיוו, אלא פיוו זה ראשי תיבות פרק וו. בפרק וו, בדף סמך ב', דורשת הדרשה את הגמרא שלנו על שני השעירים, ייקח שני שעירי עיזים, שניהם שווים בקומה. לכן גם בבראשית, שהפסוק גם אומר שני, גם שם אותו חשבון, מספיק היה לכתוב, ויעש אלוקים את המאורות הגדולים, למה צריך לכתוב שני? אז הדגש לא על המילה גדולים בלבד, המילה גדולים בלבד, באמת אפשר לפרש יחסית הכוכבים. כתוב את שני המאורות הגדולים, מה שהשם שווים. אם הם שווים, איך פתאום כתוב בפסוק פתאום מאור גדול וקטן? אלא שהלבנה נאלצה למעט את עצמה. דרך אגב, אם הזכרנו את הפסוק הזה, נזכיר עוד משהו. ידוע רבי נתן אדלר, מגדולי ישראל, חי בעיר פרנקפורט, והוא החליט שצריך להתפלל נוסח ספרד. הוא רצה להתפלל לפי כוונות, הוא גדול גם בנגלה וגם בנסתר,
רצה להתפלל לפי כוונות הארי, התפלל נוסח ספרד, הוא גם החליט שגם כן העברה הנכונה זה העברה ספרדית, רבי חי מודעי, אחד מגדולי ישראל, מגדולי ארץ ישראל וטורקיה, שנודע ביהודה באחת מתשובותיו, כותב עליו שבחים מופלגים, הוא היה שדר, דהיינו, שלוחא דרבנן לאסוף כספים לעניי ארץ ישראל, וכשהוא הגיע לפרנקפורט, אותו רבי נתן הארי עיכב אותו אצלו לכמה שנים, על חשבונו, אירח על חשבונו, כדי שהוא ילמד אותו את מנהגי הספרדים ואת העברה הספרדית. אם כן, רבי נתן הארי הזה התפלל נוסח ספרד, התפלל בעברה ספרדית, הוא גם היה כהן, עלה לדוכן כל יום, אנחנו לא מתרגשים מזה, פה כולם עולים לדוכן כל יום. חוץ בגליל, נדמה לי, לא כל האשכנזים עולים, וגם שם זה לא שחור לבן. אבל בחוץ לארץ שום אשכנזי לא עלה לדוכן כל יום, רק ברגלים עלו, והוא עלה לדוכן כל יום. מובן שבפרנקפורט היקית זה לא יכל לעבור בשקט, הוא היה איש מלחמות, אבל זה לא משנה את העובדה שהוא היה אחד מגדולי ישראל. והנה בחומה שלו על הפסוק הזה, מצאו שכתוב מילה אחת. גימל וו עין, גימל וו עין, שין א' נון קוף. גם פה אף אחד לא ידע, מה זה הראשי תיבות, מה זה המילה הזאת בכלל, מה הוא רוצה? עד שבא תלמידו הגדול, החתם סופר, החתם סופר סופי ימיו היה בהונגריה, בפרשבורג, אבל הוא נולד בפרנקפורט, היה תלמיד גם של בעל ההפלאה וגם של רבי נתן אדלר, אמר שזה ראשי תיבות, גדול וסמוך על שולחן אביו, נקרא קטן, דהיינו הוא רצה לפרש את פשוטו של מקרא, בהתחלה כתוב גדולים, אחרי זה כתוב שהמאור השני הוא קטן. הוא באמת גדול, אבל הוא לא, הרי לירח אין אור מעצמו. הוא מקבל את אורו מהשמש. הוא סמוך על שולחן אחרים. לפיכך הוא נקרא קטן. גדול וסמוך על שולחן אביו, נקרא קטן. אבל על כל פנים, מה אנחנו רואים שאנחנו מדברים על שני המאורות הגדולים, ובאותה מידה יש לנו שני סיירי עיזים, וגם עליהם הרי אנחנו שווים בקומה, שווים במראה, שווים בדמים, אלא שיש סעיר אחד שאנחנו לא מבינים מה קורה איתו. סעיר אחד, אנחנו מבינים, בסדר. סעיר לחטאת, בסדר. לא שזה, לא שאנחנו כענייני הקורבנות, אנחנו כן מבינים, אבל לפחות אנחנו מכירים, יודעים, יש קורבן חטאת, אז יש עוד קורבן חטאת. אבל מה זה הסעיר הזה לעזאזל? מה עניינו בכלל? על מה אנחנו מדברים כאן? והנה אנחנו רואים שיש כאן שתי גישות. גישה אחת, אני אביא מספר הכתב והקבלה, מגדולי רבני גרמניה, זה השם הכתב והקבלה, נובע הוא שייך לאותם רבנים שרצו להראות שיש קשר בין הכתב, תורה שבכתב, לבין קבלת חז"ל. זה גם נכנס בפשט. אם תעיין טוב, תראה איך כל דברי חז"ל בתורה שבעל פה נכנסים בפשט. אבל על כל פנים זה לא הנושא של הפסוק הזה, אלא הוא מנסה לבאר מה זה בכלל כל הנושא הזה של השעיר לעזאזל. אז הוא הולך לפי פשוטו של מקרא, הוא מפורש אומר, הוא לא רוצה להיכנס לקומות יותר פנימיות ועמוקות. על כל פנים, הוא אומר כך, הוא לא מחלק את המילה עזאזל, והוא דורש זל, עזאזל משון זל, זילות, הוא מעניין כל מכבדי האיזילוע. ורבותינו שימשו על דרך המרובע, מזלזל בנתינת ידיים, כלומר פעמיים זל, מזלזלין בו, ותה מילת לעזאזל לביזיון גדול וחזק. יש עניין להתנהג בסעיר מנהג חרפה וביזיון. למה? כי אחר כך, כי במקום העבודות הנכבדות אשר התועים במי קדם היו נוהגים בו, אנחנו בו נוהגים בו דרך ביזיון ומגונה במדבר, בארץ גזרה, מקום שאין בו הגעות תועלת מאומה, במדבר, מה אתה מצפה שם? כי עניין סעיר המשתלח לפי דעת הפשוט, נעזר פה ברבי יצחק הרמה, בעקדת יצחק, למה שאמר הכתוב, ולא הזבחו עוד את זבחיהם לשעירים אשר הם זונים אחריהם אלא להשם לבד. למה צריך לכתוב את זה? כי התועים עשו אחרת. היו מורגלים לזבוח זבחים אל השעירים, להיות ממשלת השדים, או להיות להם דרך עבודת האלוקות כמעשה ארץ מצרים. והיו משוטטים למיונותם וכמו אלו העניינים אשר עניינם הוא לנעוד. כל העניינים הנפסדים והמשחיתים בהם. כנגד זה היה מהרצון האלוקי כי ביום הזה הגדול והנורא תעשה המצווה הזאת, אשר הנה הפוך, להוציא אותה מזה. לנהוג בזה השעיר מנהג הפקר וביזיון, איך שאתה זורק עליו את כל העבירות, ותת עליו כל עוונות בישראל לפישיהם, ולשלח אותו אל ההר יועז וקשה, ולהפיל אותו אל תחתית ההר להפסד, כדי לטעת בליבם שלא לעבוד אלוקים זולתו יתברך.
ולא אלא שהוא דבר סנוי, מקושר, משוקץ, מטמא במגע. והכתיב המשלח את השעיר לעזאזל, יכבס בגדיו, ורחץ בשרו במים, ואחר יבוא אל המחנה. ולפי שהעניין הזה הוא לימוד והישרה גדולה אל דעות האנשים, ושכלם הדמיוני, עולם הדמיון, הרי בפלטו ובזדונו, ותוך כך מסיכים דעתם, גורם לזלזל בדבר הזה, עכשיו הם יפסיקו. ומהדומה לא מנמשך אליו. אמרו עליו, בזה הוא עושה את האבונות, נושא כל אותם אל ערך זרה, שכבר יישארו בזה בלי אבון כלל. ומה שאמרו, שאין כוח לשטן לקטרג ביום הכיפורים. ככה בעניין הזה, התנהגות דרך ביזיונות בסעיר, אשר תסבב להנס הנפלא להתלבן העודם, יעשה רושם גדול בנפשם להתרחק מן הקיום, מן הדימולם ועבודת אלילים, ודווקא ביום הכיפורים אני מחפש את זה. כי ההתרחקות מעבודה זרה הוא יסוד התורה כולה, הכולל תחתיו כל מיני הזרות לא תעשה שבתורה, מתחת זה כל לא תעשה שבתורה יוצאים מהאיסור של עבודה זרה. ולכן הוא מעריך הלאה בהמשך הזה, זה מה שהוא אומר. אם כן, זה הגישה של בעל הכתב הקבלה, זה הגישה הכללית, כיוון שהם היו עובדים לדבר הזה, עד הרבה, וכיוון שהדבר הזה, כאשר אתה נמנע ממנו, אתה חוסך את כל הלא תעשה שבתורה, כי כל העבירות נובעות מהדבר הזה, אז יום הכיפורים זה בדיוק היום המתאים לצאת מזה. אפשר היה להוסיף עוד על חשבונו. אנחנו יודעים הרי גם שביום הכיפורים אנחנו קוראים גם כן את פרשת הריות. אם כן, כיוון שאנחנו קוראים פרשת הריות, אני אגיד, על שפיכות דמים לא צריך לדבר יותר מדי. רוב האנשים ברוך השם לא שופכי דמים. אבל עבודה זרה וגילוי עריות, אנשים עושים את זה. אז אם כן, שני היסודות הגדולים, בשניהם אנחנו מטפלים ביום הכיפורים. על כל פנים, זה הגישה של בעל הכתב והקבלה. אבל יש לנו גם גישה אחרת, גישה שבאה לידי ביטוי בדברי הרמב"ן. הרמב"ן על התורה קודם כל מביא שתי מקורות. מתבסס קודם כל על דברי אבן עזרא, שאומר אבן עזרא כך, שהוא מדבר על השעיר שלנו, אם כן, ואמר רב שמואל, רב שמואל הכוונה, רב שמואל בר חופני גאון, אף על פי שכתוב בשעיר החטאת שהוא לשם, גם השעיר המשתלח הוא לשם, גם כן, הכל השם שמיים. אומר אבן עזרא, ואין צריך, כי בקורבן אתה אומר את המילה להשם, השעיר המשתלח הוא לא קורבן, כי המשתלח איננו קורבן, כי לא יישחט. מוסיף עוד אבן עזרא, זה בסוגריים, לא קשור לרמב"ן, אבל כיוון שהוא אמר, נקרא עד הסוף. ואם יכולת להבין הסוד שהוא אחר מילת עזאזל, תדע סודו וסוד שמו, כי יש לו חברים במקרא, ואני אגלה לך קצת הסוד ברמז, בהיותך בן 33 תדענו. אז לא התכוון שתגיע לגיל 33 תדע, התכוון לדברים אחרים, אבל לא ניכנס, כי נאמרו הרבה פירושים מה הוא כן התכוון. על כל פנים, זה מקור אחד שמביא הרמב"ן לפני שהוא מגיע לגישתו, מקור שני זה הפרקי רבי אליעזר. פרק מ"ו, הוא מסתת אותו, אבל אני מעדיף לקרוא את הנוסח המדויק מהמדרש עצמו. אם כן, אומר הפרקי דרב אליעזר כך, יום שניתנה תורה, כי כל הנושא שם זה מתן תורה, ויום שניתנה תורה, אמר השטן לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, על כל הרשעים נתת לי רשות, ועל הצדיקים אין אתה נותן לי רשות, למה? מה אתה מוציא אותם מהכלל? אמר לו, בסדר, יהיה לך, הרי יש לך רשות עליהן, ביום הכיפורים, אם יש להם חטא, אם צריך חטא, בבקשה. אבל ואם לאו, אין לך לאין רשות. לפיכך, נתנו לו שוחד ביום הכיפורים, זה השעיר המשתלח, שלא לבטל קורבן של ישראל, שנאמר גורל אחד להשם וגורל אחד לעזאזל. גורלו של הקדוש ברוך הוא זה קורבן עולה, וגורלו של עזאזל שעיר חטאת, וכל אבונותיהם של ישראל היה עליו, שנאמר ונשא השעיר עליו את כל אבונותם. ראה השטן שלא נמצא בהם, לא, נתנו לרשות, אבל לא הלך, לא נמצא בהם חטא ביום הכיפורים. אמר לפניו ריבונו של עולם, מה מלאכי השרת אין להם קפיצים? הכוונה שהמלאכים הולכים ישר, אין להם ברכיים, לא יכולים להתכופף, כי הם לא אמורים להתכופף, הם צריכים ללכת ישר, לא צריכים להסתובב לכל מיני כיוונים. אין להם קפיצים, כך ישראל עומדים על רגליהם ביום הכיפורים. מה מלאכי השרת אין להם אכילה ושתייה? כך ישראל אין להם אכילה ושתייה ביום הכיפורים. מה מלאכי השרת שלום מתווך ביניהם? כן, הם בעלי שלום, אין להם מחלוקות. כך ישראל שלום מתווך ביניהם ביום הכיפורים. הרי אנשים מבקשים סליחה בערב יום כיפור. יש ביניהם שלום. והקדוש ברוך הוא שומע עתירתם של ישראל מן הקטגור שלהם. הוא זה שפך. הוא הלך לחפש אבונות, הוא דווקא אומר,
מדבר עליהם טובות, מהקפת אגור מדבר טובות, וחיפר על המזבח ועל כל, ועל הכהנים ועל כל הקהל מגדול ועד קטן, שנאמר וחיפר את מקדש הקודש, אמר משה, ביום הכיפורים אראה כבודו של הקדוש ברוך הוא, ואחר כך אני מחפר על עוונותיהם של ישראל. עד כאן דברי הפרקי דרב אליעזר הנוהגים לענייננו, ובעקבות שתי המקורות הללו, כותב הרמב"ן בפירושו לתורה כדברים האלה. וזה סוד העניין, כי היו עובדים לאלוהים אחרים, הם המלאכים. עושים, כן, חשבו ללמוד המלאכים, זה עוזר, יסוד טוב, עושים להם קורבנות, והם להם נריח ניחוח, כעניין שנאמר ביחזקאל, ושמני וקטורתי נתת לפניהם, ולחמי אשר נתתי לך סולת ושמן ודבש שאכלתיך, ונתתיו לפניהם לריח ניחוח, ויהי נרום השם אלוקים. אתה צריך להתבונן במקרא, בכתוב במקרא ובמסורת, והנה התורה אסרה לגמרי קבלת עלות, המלאכים הם דברי אמת, אבל אנחנו לא אמורים לעבוד למלאכים, אמורים לעבוד הקדוש ברוך הוא, וכל עבודה להם. אבל ציווה הקדוש ברוך הוא ביום הכיפורים, שנשלח שעיר במדבר לשר המושל במקומות החורבן, והוא הראוי לו, מפני שהוא בעליו, הבעלים, אז מגיע לו. ומהצילות כוחו יבוא חורב ושיממון, כי הוא העילה לכוכבי החרב, האדמים והמלחמות והמריבות, הפצעים, המכות, הפירוד והחורבן. והכלל נפש תגלגל מאדים, בחלקו מן האומות הוא עשיו, עשיו גם שעיר אנחנו יודעים, שעיר שעיר, שהוא עם היורש החרב המלחמות, ומן הבאמות השעיר העיזים, ובחלקו דשידים, שגם להם נקראים, גם הם נקראים בטוח שעירים, הנקראים מזיקים בלשון רבותינו, ובלשון הכתוב שעירים, וכן יקראו ואומתו שעיר, אתה מוסיף הרמב"ן, ואין הכוונה בשעיר המשתלח, שיהיה קורבן מאיתנו אליו חלילה. אנחנו לא נותנים חס וחלילה קורבן לאותו שר ששולט על המקומות האלה, על מקומות השממה. אבל שתהיה כוונתנו לעשות רצון בורנו שציווה ככה. בורא אמרנו לעשות. אנחנו עובדים את הבורא בזה, כי ככה בורא אמר לעשות. והמשל בזה, כמו שעשה סעודה לאדון, כמי שעשה סעודה לאדון, וציווה האדון את האיש העושה הסעודה, תן מנה אחת לעבדי פלוני, שאין עושה הסעודה, נותן כלום העבד, לא אכפת לו מהעבד, אבל האדון אמר, נותן לעבד, אז הוא נותן. הוא ולא לכבודו יעשה עמו. רק הכל נתן לאדון, והאדון נותן פרס לעבדו, ושמר זה מצוותו, ועשה לכבוד האדון כל אשר ציווהו. ואומנם האדון לחמלתו על בעל הסעודה, רצו שיהיה כל עבדיו נהנים ממנו, שיספר בשפחו ולא בגנותו. אז עכשיו הוא מספר בשפחם של ישראל ולא בגנותם. וזה טעם הגורלות, כאילו היה הכהן. מקדיש אותם בפה לאשם ולעזאזל, באמת בעיה? אולי זה היה כעובד אלא ולעוזר לשמו, אבל היה רק מעמיד אותם לפני השם פתח אוהל מועד, בגורל זה הרי עולה. כי שניהם נתנה להשם, שלב ראשון, אחרי זה הוא מוריד, הקדוש ברוך הוא, נתן להם לעבדו החלק אשר יבוא לו מאת השם, הוא הפיל להם גורלות, גורל באמת הקדוש ברוך הוא, בידו חילק להם, כי אינן שנאמר בחלק נוטל את הגורל ועושים כל משפטו, וגם אחרי הגורל היה מעמידו לפני השם. לומר שהוא שלו, ואנחנו מכוונים בשילוחו אלא לרצון השם, כמו שאמר, יוהמת חי לפני השם לכפר עליו לשלח אותו, ולכך לא נשחוט אותו אנחנו כלל, ובזה מחבר לאבן עזרא, שאמר הקורבן הזה לא נשחט, הדבר הזה לא נשחט, הוא בכלל לא קורבן, אבל אפשר להוסיף יותר מזה, אנחנו מצד אחד הוא לא קורבן, מצד שני הוא הרבה יותר מקורבן, כי הרי אנחנו יודעים מה העניינו של הקורבן, קורבן בעל השוגג, אין דבר כזה קורבן על המזיד, יש מקרה יחיד, השם שפחה חרופה, אבל בגדול קורבן בעל השוגג, לא על המזיד, אבל הנה השעיר הזה מחפר אפילו על המזיד, כלומר זה כבר משהו אחר, כיוון שאנחנו עושים את רצון השם בזה, ובזה מסתלקים מעבודה זרה, וממילא מכל העבירות שאומר הכתב, כמו שאומר הכתב והקבלה, אנחנו במדרגה אחרת לגמרי. והבא הקדוש ברוך הוא אומר, אם ככה, אני נותן לכם עוד משהו. עד עכשיו היה לכם אפשרות רק לצאת מהשוגג, אבל אם הייתם מזידים, אתם בבעיה. עכשיו יש לנו אופציה, כלי, שאפילו אם אנחנו מזידים, אנחנו מתחפרים. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שגם בנקודות האלה נתחפר. כי הקדוש ברוך הוא חפש בטובתם של ישראל. חפש בישועתם וחפש בגאולתם, גאולה שלמה במהרה.